מכות וצעקות אחרי דיון בבית המשפט. זה קורה אחרי שהשומרים מנעו ממשפחתם של 5 הנאשמים בהריגת אלכסנדר לבלוביץ' להתקרב אליהם. אביעד גליטמן, שלום. ערב טוב, רפי. כמו שזה נראה מהומת אלוהים פורצת שם, שהמשפחות מנסות לחבק את הנאשמים שם בהריגה. נכון, רפי, באמת מהומת אלוהים זה הגדרה טובה מאוד, מה שהתחיל בעצם ממש סמוך אלינו לאירוע עצמו, הפסקת הדיון. הנאשמים יוצאים ומשום מה איזה סיבה מנסים לתקוף, הנאשמים עצמם, הזוכים, מנסים לתקוף גם את אנשי שירות בתי הסוהר וגם את אנשי משמר בתי המשפט. המשפחות שלהם רואים את זה והם גם בין כה וכה רצו לחבק אותם, מה שאסור על פי החוק, מתחילים לרוץ לכיוון שלהם. בהתחלה מנסים גם שירות בתי הסוהר וגם אנשי משמר בתי המשפט לנסות למנוע את זה, באמת לא במכות, לא באמצעות דרכים אלימות, אבל לאט לאט מתחילים להתגבר, הם מתחילים להתקרב אליהם, ולאנשי משמר בתי המשפט ולשירות בתי הסוהר אין ברירה, ומפעילים אלימות כדי לנסות לעצור את אותם בני משפחות. אנחנו רואים ברקע עצור אחד בתום המהומה הזאת. נכון, רפי, עצור אחד, אביו של אחד הנאשמים שבאמת מנסה לתקוף, כפי שאפשר לראות בתמונות, 2 מאבטחים, נותן מכות, גם מצליח לתקוף את אחד המאבטחים שעד אשר מצליחים להשתלט עליו. צריך להבין, רפי, שבאמת, כפי שאפשר לראות פה בתמונות, היו נשים מעורבות שהתחילו לצעוק, גם הם ניסו לתקוף את אנשי משמר בתי המשפט. אנשי משמר בתי המשפט לא החזירו להם אלימות פיזית בגלל שהם נשים, אבל גם ילדים קטנים, היה פה פשוט בלגן ומהומה. אני חייב לציין שאנשי משמר בתי המשפט ואנשי שירות בתי הסוהר היו עדינים לעומת מה שהיה יכול להיות. 5 נאשמים נזכיר, בהריגה זה קורה בירושלים. נכון, רפי, 5 נאשמים שבאמת מואשמים בהריגתו. כזכור, האירוע היה בערב ראש השנה. לבלוביץ' נוסע עם 2 חברות, מקפיץ אותם אחרי ארוחת ערב של ראש השנה לביתן בארמון הנציב. בדרך אותם 5 נאשמים זורקים עליו אבנים, אחת האבנים פוגעת בשמשה של הרכב, כתוצאה מכך הוא מקבל איזה אירוע לב ונתקע בקיר בטון ונהרג במקום. כל 5 מואשמים בהריגתו, זה בעצם אותו אירוע שהתחיל את גל הטרור הנוכחי. כן, אני מבין שאחת מהנוסעות ברכב מעידה היום בבית המשפט. נכון, רפי, אחת הנוסעות מעידה, לא רק שהיא מעידה, היא מעידה מאחורי פרגוד, כי היא ממש מפחדת מאותם נאשמים, היא מבקשת מהפרקליטה ומאנשי משמר בתי המשפט שישימו פרגוד, הם אכן שמים פרגוד, והייתי בחלק מהעדות של העדות שבאמת מלווה בבכי, בדמעות, בחגירה נגדית מצד פרקליטי הנאשמים, לא קלה בכלל. היא מעידה משהו כמו 3 שעות, ואחר כך העדה השנייה שהייתה באוטו, אמא שלה מעידה גם היא. אוקיי, אביעד גליטמן בבית המשפט המחוזי בירושלים. תודה כמובן בשלב הזה.